הנושא הראשון שאנחנו למדנו זה צער בעלי חיים, causing suffering to an animal. הפסוק אומר בשמות פרק כ"ג פסוק ה' כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו. אם תראה חמור של מישהו אתה לא אוהב, אפילו אם אתה שונא אותו, וזה suffering, רובץ, it's crouched down, תחת מסעו, under a very heavy weight or a yoke, וחדלת מעזוב לו, האם לא תעזור לו? שואלת התורה, עזוב, תעזוב עמו. חייבים לעזור לו, לפרוק מצוות פריקה, to unburden את הבהמה. הבהמה הוא בצער, וצער בעלי חיים, זה אסור לגרום צער לבעלי חיים, ולכן אני חייב לעזור לבהמה להוציא אותו מהצער שלו. זה הפסוק. רבי יחזקאל לנדו היה רב ב-1700s, והוא כתב שאלות ותשובות נודע ביהודה. We learned שאלות ותשובות זה סוג של ספרים. It's a genre, a type של ספרים, שדנים בו, they're discussed in it, שאלה שנשאל לרב גדול, in this case רב יחזקאל לנדו, who was the great leader of his community at the time, והוא צריך למצוא תשובה מהתורה, מהגמרא ומהשולחן ערוך. ופה יש שאלה שלא נשאל לשום רב לפני רב יחזקאל לנדו. שואלים, האם מותר ללכת לירות, to shoot, בקנה שריפה, which is a gun, okay, לצוד ציד, לצוד to hunt בהמות. האם זה צער בעלי חיים, והאם זה בעל תשחית? צער בעלי חיים הסברנו כבר, בעל תשחית זה בא מהאיסור לחתוך עץ פרי, you're not allowed to cut down a fruit tree, ואם אסור לחתוך עץ פרי, אולי גם אסור להרוג בהמה. זה השאלה, האם זה בעל תשחית, או האם זה צער בעלי חיים, both or neither. והוא נותן שתי תשובות מדוע לזה לא צער בעלי חיים. דבר ראשון, מפני שהאדם צריך את הבהמה הזאת, הוא ייקח את זה כדי למכור את זה, ובמקרה הזה הוא אפילו הורג אותו ולא נותן לו צער בכלל. אז ראשון, הוא צריך את זה, ושנית, הוא לא הורג אותו. לכן אין דין של צער בעלי חיים פה, סליחה, הוא כן הורג אותו, אבל הוא לא מצער אותו. He's killing it right away, בלי שום צער, ולכן אין בו איסור של צער בעלי חיים, במקרה הזה של hunting. אז מה אם בעל תשחית? הוא אומר, אין בו איסור בעל תשחית, כי הוא לא עושה את זה דרך השחתה. He's not being destructive, he's just killing the animal. והוא נהנה, הוא מקבל הנאה מהבהמה. It's not so different from killing an animal for food. ולכן זה לא בעל תשחית. Even though he's not going to eat the animal because he's shooting it, he's still going to use it for the hide, for the skins, for the fur, etc. ולכן זה מותר מפני בעל תשחית. Cutting down an apple tree, actually, זה לא מותר רק מפני שאני רוצה, צריך משהו. זה לא כל כך פשוט, but in general, אסור לחתוך apple tree. ואם אני צריך לשאול רב. Not our topic right now. אבל הוא אומר, אני תמה, I don't get it. מדוע הוא רוצה לעשות דבר כזה? הרי רק נמרוד שהיה רשע בתורה, ועשיו שהיה רשע בתורה, הם אנשים שהיו צדים. So even if it's not forbidden, זה לא יפה. זה דרכי נמרוד ועשיו, וזה לא, אין זה דרכי אברהם, יצחק ויעקב. It's not a Jewish thing to do. It's not appropriate. אף על פי שזה technically מותר. זה לא בעל תשחית, וזה לא צער בעלי חיים. איך ימית איש יהודי בידיים? How is a Jew going to kill an animal? רק לגמור חמדת זמנו, just for the sport of it, just to enjoy it? זה לא יפה. והוא אומר, אם זה בשביל פרנסה, I'm making money off the furs, זה משהו אחר. אבל סתם להיות אכזרי, to be cruel, זה משהו אחר. אבל אם לא מרוויח שום כסף, זה נקרא אכזרי, it's cruel, וזה לא יפה, זה לא מותר, כי זה נגד רוח התורה. It's against the spirit of the halacha, even if it's not against
the halacha itself. Chacham Ovadia Yosef עוסק בהאם מותר ללכת לאצטדיון, לסטדיום, לחזות, to watch bullfight, מלחמת שברים, והוא אומר שזה אסור לשלם. מדוע? כי אני עוזר לו לעשות את העבירה. מה הם עושים? איזה עבירה הם עושים? הם גורמים צער לבהמה. הוא אומר, they tease it, מתגרים בו, דוקרים בו, they stab the animal. They want to get him angry, so he'll put on a good show, כדי שהוא ירוץ אחרי האיש הזה. ולכן, זה לא במידות טובות של בני ישראל. כי יש הרבה שלוש מידות בישראל, ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. יש הרבה מידות טובות. יש לנו בושה, which is a good thing. יש לנו רחמנות, mercy, ויש לנו גמילות חסדים. אנחנו עוזרים לשני. This is not what Jews do. Again, מצער בעלי חיים זה מהתורה. Now, I'm not the one doing it. I'm not the one who is torturing the animal. אז למה זה אסור? אז הוא אומר, בגלל שאני, when I pay for that ticket, אני עוזר, אני מסייע ידי עובר עבירה. I'm paying him to do this torture to the animal. ולכן זה אסור לקנות כרטיס, לראות bullfight, מלחמת שברים. אבל ללכת לגן החיות, לזו, זה להסתכל בבריות, ואני משבח את השם. Wow, look at that beautiful giraffe, look at that beautiful tiger. אני משבח את השם בגלל הבריאה שאני רואה. And they basically do not torture the animals. ולכן זה מותר. ואני רק מסתכל. Finally, Rav Moshe Feinstein כותב שמותר להרוג דבר מאוס, something disgusting like a zivuv, a bug, yitush, a mosquito, parush, some kind of other kind of bug or worm, shemitzarim et adam, or achbarim, a rat or a mouse. Kol elu mutarim biglal she ein tsar balechim. First of all, I'm killing it right away. Ani lo mitzaer oto, asur letzaer oto, to pull off its legs, chas v'shalom, or something like that. That's disgusting. וזה גם צורך האדם, כי אנשים מפחדים ממנו. People are afraid of these. So למדנו על האיסור צער בעלי חיים, שלמדנו מהמצווה של פריקה, איסור בל תשחית, שלמדנו מעץ, שאסור לחתוך עץ פרי, a fruit tree. נמרוד ועשיו היו רשעים, בני ישראל הם ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים, 3 מידות, מסייע ידי עובר עבירה, אני עוזר לאדם לעשות עבירה, והשאלות ותשובות נודע ביהודה, by Rav Yecheskel Landau, שו"ת יחווה דעת, that's the book של חכם עובדיה יוסף, שו"ת אגרות משה, זה הספר של רב משה פיינשטיין.